שלום, שמי אורלי, אני מורה, אני גם מדריכת מורות לזהב. היום אנחנו נלמד את יחידה 8 בחציית כביש סמוך לצומת. אז מה למדנו ביחידה הקודמת? ביחידה הקודמת למדנו כמה דברים מאוד חשובים. אחד מהם, שיקולים בחציית כביש במקום מוסדר. למדנו כמה שחשוב לדעת, שגם כמה שהכביש הוא נכון שהוא כביש שהוא בולט והוא מוסדר, ויש לנו זכות קדימה איתו, אבל עדיין הוא לא בטוח. יש לנו פה אשליית בטיחות שלמדנו אותה גם כן בשיעור הקודם, ועם כל זאת, שנחוצה בכביש, עליה להסתכל ימינה ושמאלה, ימינה ושמאלה, גם כשנחוצה. עוד דבר שלמדנו, כללים לחצייה בטוחה במקום מוסדר. אמרנו שיש כללים ברורים בחצייה בטוחה, דיברנו על לעצור צעד אחד או שתיים לפני שפת המדרכה, להשתמש בחוש הראייה, ימינה ושמאלה, הבט, להזין, ורק לאחר מכן לחצות ישר ולא בלחסן, כי אמרנו שהלחסן הוא מאוד אסון, הוא לוקח לנו הרבה יותר זמן בכביש, וגם אמרנו שאנחנו חוצים במעבר החצייה, אמרנו שמעבר החצייה זה עדיין לא מקום שהוא בטוח, ולכן גם כשאנחנו חוצים, עלינו להסתכל ימינה ושמאלה ולראות שמכונית לא מתפרצת אלינו לכביש, בדיוק כמו שראינו בסרטון, בפרק הקודם, עם אשליית הבטיחות. במה נעסק בשיעור היום? קודם כל, נראה מה זה צומת, מה זה בכלל צומת, נעמוד על ההגדרה של צומת. נראה גם מהם סוגים שונים של צמתים, נראה שיש כל מיני סוגים של צמתים, ואיך הם משפיעים על חציית הכביש. נראה מה משמעות המושג של עימות, מה זה בכלל עימות במרחב התעבורתי, ונראה מהם קשיים וסכנות בחציית כביש סמוך לצומת. נראה את הקשר שבין סוג הצומת, סוגי הדרכים בצומת, נפח התנועה ותנאי הראות בצומת לבין בטיחות הולך הרגל. אז מה זה בכלל צומת? אז קודם כל צומת, כמו שאנחנו רואים בתמונה, הצומת הוא מפגש בין שני כבישים או יותר וזירת מפגש בין עוברי דרך שונים הנוהגים בכלי רכב או הולכים ברגל. עוברי דרך מגיעים מכיוונים שונים ופונים לכיוונים אחרים. זאת אומרת שאנחנו רואים שבצומת יש עומס של כלי רכב ועומס של הולכי רגל, דבר שגם כבר יוצר עימות שנדבר על זה בהמשך. אז בואו נכיר כל מיני סוגים של צמתים. אני רוצה עכשיו שתתבודדו, תתבוננו בצמתים שיש לכם כאן בתמונה, ותראו מה מאפיין כל צומת ואיך משפיע סוג הצומת על אופן חציית הכביש. קדימה. אוקיי, אז כמו שראינו, יש לנו צומת מרומזר. שימו לב לצומת הזאת. צומת שמזכירה לנו את הצורה X, אוקיי? יש לנו את ה-X, כשבעצם בכל הצומת הזאת יש לנו גם רמזורים. דבר שלא בדיוק, לא ברור מאליו, אין את זה בכל הצמתים. אנחנו גם רואים בצומת הזאת שבכל כביש, יש לנו כביש דו-סיטרי, צומת שהוא מרומזר, צומת X. הלאה, שימו לב גם בתמונה, רואים את זה יפה מאוד. בואו נעבור לעוד סוג של צומת. יש לנו גם צומת הצטלבות של כביש דו-סיטרי עם כביש חד-סיטרי, לא מרומזר. שימו לב, הנה עוד צומת שמזכירה לנו צומת צורת ה-X. במקרה שלנו יש לנו פה הצטלבות של גם כביש דו-סיטרי וגם כביש חד-סיטרי, וגם צומת שהיא לא מרומזרת, כמו כדוגמת התמונה. עוד דוגמה של צומת, בואו נראה. יש לנו גם צומת הצטלבות עם פנייה חופשית ימינה. שימו לב,
מה קורה בפנייה חופשית ימינה? שוב, הצומת היא צומת X שמזכירה לנו גם כן את הצמתים הקודמיים, לא מרומזרת, גם כן כבישים דו-סיטרים, אבל שימו לב מה קורה ימינה. יש לי פה פנייה חופשית ימינה, גם לנהגים, ושבדרך כלל יש להם פה אור ירוק, והולכי רגל גם כן שיש להם אור ירוק. עוד נושא לאיזשהו עימות שנדבר עליו בהמשך. עוד סוג של צומת, שימו לב, יש לנו פה צומת שממש מזכירה לנו את התנועה קמץ. כשהיינו בכיתה א' ולמדנו מה זה קמץ, אנחנו רואים את זה בדיוק פה. הסתפות של שני כבישים בצורת כמו קמץ, גם כן לא מרומזרת, גם דו-סיטרית, כדוגמת התמונה. ויש לנו גם את מעגל התנועה. כשבעצם במעגל התנועה, כשהמכונית כבר נכנסת לתוך מעגל התנועה, זכות הקדימה היא שלה. כך שכל מכונית שבאה מכל כיוון שהוא, עליה לחכות ולמתין עד מתי שהמכונית נמצאת בתוך המעגל, תעבור ואז הוא יוכל להתקדם. עד כאן לגבי סוגי צמתים. שימו לב, אחרי שראינו כל מיני סוגי צמתים, אני רוצה עכשיו שתבדקו במפת שכונת ההדסים, וגם במפת שכונת המגורים שלכם, ותציינו סוגים שונים של צמתים. תמלו גם את הטבלה. שימו לב, הנה שכונת ההדסים, קחו את הזמן דרך שכונת ההדסים, בואו תאמרו לי אילו סוגי צמתים אנחנו רואים פה. אוקיי, אז כמו שאנחנו רואים בשכונת ההדסים, אנחנו לא נעבור על כל הכיכרות, אבל בואו נסתכל רגע איזשהו דוגמית מהדרך האורכית שלנו. בואו נראה פה בצד ימין שלנו, שימו לב צד ימין למטה. אנחנו כבר רואים צומת הצטלבות מרומזרת, צומת X, עם כבישים דו-סיטריים. אם נלך משם ונמשיך ישר, נעלה למעלה, נראה לידו גם כן צומת... צומת X לא מרומזרת, עם אי תנועה. נמשיך הלאה לכיוון שדרות הערבה, ונראה שם למעלה את מעגל התנועה. והכי למעלה, בין שכונת ההדסים וסוף הכביש האורכי שלנו, יש גם כן צומת X עם מרומזרת. כמובן שיש פה עוד כמה צמתים, אנחנו לא ניכנס לזה. אבל אפשר לראות גם כן במפה את סוגי הצמתים שראינו מקודם. הלאה. צמתים גם שונים זה מזה במבנה ובצורה. גם צמתים שצורתם דומה שונים זה מזה, מבחינת סוגי הכבישים החוצים אותם, מבחינת נפח התנועה, כיווני הנסיעה האפשריים, תמרורים ורמזורים לנהגים ולהולכי רגל ועוד. לכן, לפני שבוחרים במסלול לחציית כביש בצומת, ולפני שמחליטים בכלל מתי ראוי לחצות אותו, יש לבדוק היטב היטב את מאפייני הצומת. אז בואו נראה כל מיני סוגים של עימותים בצומת. התבוננו במצב המתואר, בואו תסתכלו בצומת ה-X הזאת. מהם המאפיינים של הצומת?
אוקיי? אז אנחנו רואים שהצומת הזאת, צומת הצטלבות X, אנחנו רואים שלכל כביש יש שני נתיבים דו-סטריים. הלאה. בואו נתבונן במצב המתואר וננסה לחשוב מה הכוונה בשימוש במושג אימותים בצומת. קחו דקה של חשיבה. אוקיי, אז בואו נראה. אנחנו רואים שיש פה אימותים בצומת. קודם כל אימות. כשאנחנו מדברים על אימות, אנחנו מדברים פה על ניגוד תנועה. ניגוד תנועה זה מצב שבו צפוי מפגש בין כלי רכב והולכי רגל שבאים מכיוונים שונים, יוצרים ניגוד בתנועה. וזה האימות בצומת. והאימות פה, כשבעצם יש כמה כלי רכב שבאים מכיוון אחד וממהרים לדרכם. ויש הולכי רגל שבאים גם כן מכיוון אחד וממהרים לדרכם. הם ממהרים והם ממהרים, דבר שיוצר עימות וניגוד תנועה. הלאה, התבוננו במצב המתואר. לכמה כיווני נסיעה יכולים כלי הרכב לנוע? קחו רגע דקה של חשיבה. אוקיי, בואו נראה. אנחנו רואים שלכלי רכב יש שלושה כיווני נסיעה. גם ימינה, גם ישר וגם שמאלה. הלאה. שימו לב, יש לנו פה כל מיני אימותים בצומת. אימותים בצומת, בואו נראה. חישבו כמה אימותים עלולים להתרחש בין כלי רכב שבאים מכיוונים שונים ובין כלי הרכב לבין הולכי הרגל. תסתכלו טוב טוב על התמונה. וקחו רגע דקה של חשיבה. אוקיי, שימו לב, יש פה המון המון אימותים בצומת. אנחנו מדברים פה רק לרכב. שימו לב לכל הנקודות האדומות שמה.
בעצם כל נקודה ונקודה אדומה פה זה עימות בפני עצמו. אז אם נספור פה את כל הנקודות האדומות, תראו כמה עימותים יכולים להיות פה, עוד רק בין כלי רכב. אנחנו לא מדברים פה על אנשים שהולכים, אבל יש פה המון המון עימותים. כמספר נקודות האדומות, כך גם מספר העימותים. אז לא פשוט, הצומת פה היא מהווה עימות מאוד מאוד לא פשוט, ואם נוסיף לפה את הולכי הרגל, אז זה יהיה עוד יותר לא פשוט. בואו נראה. התבוננו בצומת שלפניכם. כיצד צמצמו מתכנני הצומת את מספר העימותים בו? בואו ותציעו דרכים עכשיו לצמצום נוסף של מספר העימותים בצומת הזאת. יש פה כל מיני עימותים בצומת הזאת, אנחנו רואים כבר לפי התמונה. בואו ננסה לחשוב איך אנחנו יכולים לחסוך את העימותים האלו. בואו קחו לכם דקה של חשיבה. אוקיי, אז בואו נראה. בעצם אפשר לצמצם את מספר העימותים על ידי ביטול כיווני נסיעה מסוימים. כמובן שאם נוסיף רמזורים לצומת כזאת שהיא לא מרומזרת, בטח ובטח שזה יצמצם בהמון את העימותים. אם נתקין תמרורי זכות קדימה, או אם נתקין מעגל תנועה, אפשר לבטל את העימותים על ידי סלילת כבישים במפלסים שונים ועוד. הלאה. מה עוד גורם לנו בעצם לעימותים? הנהגים מצד אחד מעוניינים לנוע בכביש ללא הפרעה. הולכי הרגל מתכוונים לחצות כביש במהירות. וכך נוצר חשש לעימות ביניהם. זה דבר שגם ציינו קודם. עוד דבר, בכל צומת יכול כלי הרכב לנוע לכמה כיוונים. וכך גם הולך הרגל. מה שקורה, גם הנוסע רוצה לצאת ימינה או שמאלה, גם הולך הרגל רוצה לצאת ימינה או שמאלה, דבר שיוצר ישר ניגוד. עוד דבר, ככל שגדל מספר הנתיבים בצומת, ככה גם גדל מספר העימותים שעלולים להתרחש. ומפה נובעת העובדה שאם יהיו מספר נתיבים מצומצמים יותר בצומת, ככה גם כן מספר העימותים בצומת יהיו פחותים בהרבה יותר. הלאה, עוד דבר, העימות בין הנהגים לבין הולכי הרגל הוא בכלל לא שוויוני, כי מה שקורה פה, הנהגים נמצאים בתוך המכונית. הם מוגנים על ידי שלדת מכוניתם, לעומת הולכי הרגל, שהם חשופים, ולכן הם הנפגעים העיקרים בעימות הזה. בדבר כזה, קודם כל הולך הרגל, מסכן את עצמו. דבר שני, אפשר לצמצם את מספר העימותים על ידי ביטול כיווני נסיעה מסוימים. הוספת רמזורים, כמו שאמרנו קודם, התקנת תמרורי זכות קדימה או בניית מעגלי תנועה. אפשר לבטל את העימותים על ידי סלילת כבישים במפלסים שונים. אחד מהדברים שבאמת מאוד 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 מפריעים להולך הרגל, זה נושא של שדה הראייה. מאחר שהצומת הוא מקום מפגש לכבישים, שבהם מגיעים כלי רכב מכיוונים שונים, הולך הרגל שמבקש לחצות כביש בסביבת הצומת, זקוק לשדה ראייה רחב במידה מספקת. כדי שיראה את המכונית שמגיעה מכל הכיוונים. או יותר נכון, את המכוניות שמגיעות מכל הכיוונים. בואו נראה. שימו לב. מה אותו ילד אומר? אם היו לי עיניים בגב, מה אותה ילדה אומרת? אם היו לי עיניים בגב, הייתי רואה גם את המכונית שמגיעה מאחור. שימו לב איפה היא עומדת. היא עכשיו הולכת לעבור את מעבר החצייה. כשבעצם מאחוריה יכול להגיח אוטו. היא לא רואה. ולכן במצב של צומת,
בנוסף לכללי החצייה, שעליי כמובן לנהוג, וזה אומר לעצור, הבית, האזן, ישר ולא באלכסון, לפני שאני חוצה ישר, מחובתי גם להסתכל אחורה. אוקיי? להקפיד על כל הכללים, גם להסתכל אחורה, בנוסף לכל הכיוונים, ורק שאני, אחרי שאני מבדה שבאמת שום מכונית לא מגיעה, לא מאחוריי ולא מלפניי, רק אז אני אוכל לעבור. שימו לב, אני חוזרת בצומת, מאוד חשוב להסתכל גם אחורה. הלאה. בואו נתבונן בעמית, נועה וגל. עמית, נועה וגל עומדים על המדרכה לפני מעבר חצייה בצומת הצטלבות. אני רוצה עכשיו שאתם תסבירו מהם הקשיים והבעיות והסכנות של כל אחד מהם בעת החצייה. אז דקה של חשיבה. אז בואו ונראה. שימו לב. עמית, נועה וגל, בעצם לכולם יש את הנושא הזה של עיתוי התנועה. יש לנו כמה דברים פה. שלושתם צריכים לחשוב מה העיתוי ובאיזה זמן עליהם לחצות. בואו נסתכל רגע על עמית. מה שקורה אצל עמית, הוא כרגע נמצא גם כן בצומת, בתוך כביש דו-סיטרי, כשבעצם מכונית אחת, נהג אדיב, נותן לו לעבור. אבל עמית לא יודע אם בנתיב השני מגיעה מכונית. וגם אם מגיעה מכונית בנתיב השני, היא לא רואה את עמית. ולכן, אם בכל זאת הנהג האדיב עוצר לעמית ואומר לו בוא תעבור, עמית חייב לרדת לכביש ולעצור בקצת דופן המכונית העומדת. הוא עוצר לחלוטין. והוא לא ממשיך לעבור את הנתיב השני עד מתי שהוא לא רואה שמכונית לא מתקרבת, או אם יש מכונית שמתקרבת, הוא חייב לראות שהיא עוצרת. במידה והיא עוצרת, הוא יוכל לעבור. במידה ולא, הוא יצטרך לחכות עד מתי שהמכונית הזאת תעבור. ואז הוא יוכל לעבור. מה גם שאנחנו רואים שבצומת הזאת אין רמזורים, דבר שמסכן את כולנו, זאת אומרת, יוצר מצב של שיקול דעת גם בפני עמית וגם בפני נועה וגם בפני גל, מתי לעבור. אצל נועה, למשל, היא גם כן נמצאת במצב של כביש, במצב שלנו שהוא נראה חד-סטרי, אבל גם כן היא צריכה להפעיל שיקול דעת. איזה מכונית מתקרבת מהר, איזה לא. הרי אמרנו שמכונית שמתקרבת מהר, ככל שהיא תתקרב יותר מהר, גם מרחק הצירה שלה יהיה יותר מהר. ואז יהיה קשה לה לבלום. ולכן נועה חייבת להפעיל שיקול דעת. נועה, גל ועמית, כולם חייבים להפעיל שיקול דעת. מתי? להתחיל בכלל לעבור? והאם המכונית שמתקרבת תוכל לבלום ולעצור? האם היא עוצרת בכלל? במידה והיא עוצרת, אז יוכלו לעבור. גם אצל גל. גל חייב לראות גם מצד שמאל וגם מצד ימין. שימו לב שנועה לא רואה את המכונות שבאות מאחוריה. ולכן היא חייבת להפעיל שיקול דעת ולהסתכל גם מאחורה. זוכרים מה שאמרנו מקודם? בצומת מחובתנו להסתכל גם מאחורה, כי שדה הראייה מאוד מצומצם. אצל נועה רואים את זה ממש בולט, היא לא רואה מה קורה מאחוריה. גל גם כן, צריך לראות מתי העיתוי. האם האוטו של ידו עוצר לו או לא עוצר לו? אם הוא עוצר לו, שוב, הוא צריך לראות מה קורה בנתיב השני. האם האוטו שפונה ימינה מתכוון לעצור, ממשיך הלאה, הוא חייב להפעיל את כל שיקול הדעת, האם להתחיל לעבור או לא. ובמידה והוא התחיל לעבור, הוא לא יכול להתחיל לעבור, גל, עד מתי שהמכונית שפונה ימינה עוצרת. אם היא לא עוצרת, מחובתו להישאר באמצע כביש, לראות מה קורה, ורק אחרי זה לחצות. הלאה, בואו נראה. שימו לב. מה קורה בחציית כביש בצומת? מקום העמידה השונה של עמית ונועה בצומת ישפיעו על אופן חצייתם את הכביש. אנחנו מדברים פה עכשיו על מעגל תנועה. בואו נראה במעגל התנועה הזאת איפה שעומדים עמית ונועה. ונסביר איך כל אחד מהם אמור לפעול במעבר החצייה. אז קחו רגע דקה של חשיבה ותאמרו לי מה קורה עם עמית ומה קורה עם נועה בתוך מעגל התנועה. קדימה.
אוקיי, בואו נראה מה קורה עם עמית ונועה. שימו לב. טווח הראייה של עמית הרבה יותר טוב מטווח הראייה של נועה. שימו לב מה קורה במעגל התנועה. אנחנו רואים את המכונית שמה, בצד שמאל של נועה, שמתקרבת לכיוון מעגל התנועה. המכונית אמורה להיכנס למעגל התנועה. מי שרואה כרגע את המכונית הזאת, זה עמית. נועה לא רואה אותו בכלל. ולכן, שוב אני חוזרת על הכללים. נועה חייבת להסתכל גם אחורה. היא חייבת לראות מה קורה גם מאחוריה. אמרנו שבצומת חשוב, סדר יום מוגבל. ולכן חשוב לראות מה קורה מאחורה. לא רק זה, המכונית מהכיוון של נועה יכולה פתאום לפנות ימינה לכיוון נועה. ככה שהיא ממש תפתיע אותה. אבל אם נועה תסתכל אחורה ותראה את המכונית הזאת, כמובן שהיא תקדים תרופה למכה. לעומת זאת עמית, בשטח שלו הוא רואה מצוין. הוא רואה את המכונית שיכולה להיכנס לתוך מעגל התנועה, הוא יכול לראות גם כן את המכוניות הבאות. כי מה שקורה, בתוך מעגל התנועה, התנועה היא סיבובית. ולכן מכונית לא יכולה להפתיע אותו מצד שמאל, מצד ימי שלו, סליחה. ולכן, מי שעומד, וזה יכול לקרות לכל אחד מאיתנו, במצב כזה, מחובתנו להסתכל גם מאחורה. כי אין ספק שטווח הראייה של עמית הרבה יותר טוב מטווח הראייה של נועה. וכולנו יכולים להיות לפעמים במצב של נועה. ומחובתנו להסתכל גם מאחורה כדי להקדים תרופה למכה, כדי שלא נפתע ולא נופתע ממכוניות שמגיעות אלינו. הלאה. מה קורה בחציית הכביש בצומת? כשהולך רגל, החל לחצות את הכביש, וזה יכול לקרות לכל אחד מאיתנו, הוא חוצה את הכביש באור ירוק, ופתאום הרמזור התחלף לאדום מיד בתחילת החצייה. התחלתי לחצות, אור אדום פתאום. כיצד עליו לפעול במצב כזה? קחו רגע דקה של חשיבה ותנסו לחשוב, האם אני אמורה להמשיך לחצות כרגיל או ללכת אחורה? דקה של חשיבה. אוקיי, במצב כזה, כשאני חוצה, פתאום, אני חוצה כמובן באור ירוק, פתאום האור הירוק מתחלף לאדום, מחובתי להמשיך את מסלול המעבר החצייה, להמשיך אותו, כמו שהתחלתי, עד הסוף, אני לא אחזור אחורה. מה גם שהתמרורים והרמזורים, הרמזורים מכוונים על כך, שיש לי עוד דקה או שתיים לסיים את החצייה. ולכן אני אחצה אותו עד הסוף. שימו לב, יש לנו פה עוד תמונת מצב מאוד מעניינת, שמצריך מצב של חשיבה. בואו נראה. עמית נמצא ליד חנות המכולת, בצומת הרחובות נורית וקלנית. הוא רוצה להגיע לבית הכנסת שנמצא בפינה ממול. יש לו שתי אפשרויות לחציית הכביש, סמוך לצומת כדי להגיע לבית הכנסת. אני רוצה עכשיו שתבדקו בתרשים את שני מסלולי החצייה ותבחרו במסלול הבטוח ביותר. לשם כך מלאו את הטבלה. קדימה.
אוקיי, בואו נראה, שימו לב. יש לנו פה שתי מסלולים בעצם. שימו לב, יש לנו את המסלול הכחול ואת המסלול הצהוב. אז אנחנו בעצם היינו אמורים לחשוב, האם כדאי לי את המסלול הכחול או את המסלול הצהוב. שימו לב מה קורה במסלול הצהוב. אם הוא יחצה את רחוב נורית לכיוון בית הכנסת, שימו לב, אחרי רחוב נורית יש לו כביש, כשבעצם בתוך הכביש יש אי תנועה. אנחנו מדברים פה על צומת X שהיא לא מרומזרת בכלל, והאי תנועה הזו בהחלט בהחלט עוזרת לחצות את הכביש בצורה הרבה יותר זהירה, הרבה יותר עדינה, לראות שוב האם מגיעה מכונית או לא מגיעה מכונית. אי התנועה בהחלט עוזר לי לחצות את הכביש מתוך שיקול דעת של לראות באמת האם מכונית מתקרבת, לא מתקרבת. אין ספק שהמסלול הצהוב הרבה יותר בטיחותי מהמסלול הכחול, ששם אין בכלל אי תנועה, שם יש כבישים שהם דו סטריים מהירים, ואין לי שום מקום לנוח באיזשהו מקום באמצע, לראות ולהפעיל שוב שיקול דעת, האם מגיעה מכונית, האם לעצור או לא. אז אין ספק שהחיצים הצהובים מהווים פה את המסלול הנכון. הלאה. שימו לב, בואו ניקח פה עוד תמונה, עוד סיטואציה. גל נמצא ליד חנות הפרחים שבצומת הרחובות התאנה והתמר. הוא רוצה להגיע לחנות העיתונים שנמצאת בפינה ממול. בדקו בתרשים את שני מסלולי החצייה ובחרו במסלול הבטוח ביותר. אני נותנת לכם דקה של חשיבה, מה המסלול הכי בטוח פה של גל? אוקיי, בואו נראה. שימו לב. גל, יש לו שתי אפשרויות. שוב, יש לו את האפשרות של החיצים הכחולים או את החיצים הצהובים. אז בואו נראה. אם גל ילך בכיוון החץ הכחול, הוא יגיע, שימו לב, לשילוט של מה שקורה שם. השילוט שם מראה לנו על תמרור של רחוב משולב. גם יש לנו ממש ממש כיתובית שם רחוב משולב. אין ספק שגל יהיה לו הרבה יותר נוח להגיע לרחוב משולב, רחוב שבו מכוניות מאיטות את המהירות שלהם, הן לא יכולות לנוע יותר מ-30 קמ"ש. אין ספק שזה הרבה יותר בטיחותי, המסלול הכחול הרבה יותר בטיחותי מהמסלול הצהוב, ששם אין רחוב משולב, שם המכוניות יכולות לעבור במהירות הרבה יותר גבוהה מהרחוב המשולב, ושם הגל יכול לסכן את עצמו הרבה יותר מאשר הכיוון לכיוון הרחוב המשולב. אז אין ספק שהמסלול הכחול פה הוא הרבה יותר נכון בשיקול דעתו של גל ללכת איתו מאשר המסלול הצהוב. ממש בולט ורואים את זה. וכאן אנחנו רואים כמה שמאוד חשוב השיקול דעת, הפעלת שיקול דעת. כמו שאנחנו רואים פה אצל גל. אם אני רואה רחוב משולב, אין ספק שעדיף לי ללכת לשם. אם אני רואה אי תנועה, אין ספק שעדיף לי ללכת לשם. כל הסיטואציות הזאת, כל התמונות האלה שאנחנו מראים פה, זה כדי להסביר דבר אחד. שעלינו כהולכי רגל להפעיל שיקול דעת. לחשוב היכן הכי כדאי לי לחצות. נכון שאני יכול לחצות בדרך הכחולה. נכון שאני יכולה גם לחצות בדרך הצהובה. יש לי כמה אפשרויות. אבל אין ספק שאנחנו, בכל המצבים האלה אנחנו רואים שעם כל זאת,
כדאי להפעיל שיקול דעת, וכן כדאי לקחת את המסלול כביכול הבטוח ביותר. במקרה שלנו פה, זה היה רחוב משולב. במקרה הקודם היה נושא של אי-תנועה שעזר לי לחצות, ועוד. וזה המסר שלי אליכם, תלמידים. גם כשאתם יוצאים מהבית לכיוון, מהבית ספר לכיוון הבית, או מהבית לכיוון הבית ספר, תפעילו שיקול דעת. ואם עד עכשיו התרגלתם למסלול מסוים, שיכול להיות שהוא מסכן אתכם, אבל פתאום אתם רואים שבמסלול הוא יש אי-תנועה, או במסלול השני יש גם כן רחוב משולב, או השלישי הוא כביש ללא מצא. אין ספק שנפעיל שיקול דעת וניקח את המסלול שהוא כביכול הבטוח ביותר בשבילנו. בוא נראה הלאה. אז ככה, מאחר שכל צומת שונה בצורתו מאחר, וראינו שיש כל מיני צמתים שהם שונים, כמו צומת T, כמו צומת X מרוזר, צומת X לא ממוזר, לא ממוזר. ומאחר שלצומת מתגזים כבישים ששונים זה מזה, גם ברוחבם, גם בנפח התנועה וגם באמצעי הבטיחות, יש לתכנן ולבחור את מסלול החצייה. אין ספק שהגורמים המשפיעים ביותר על רמת הבטיחות בעת החצייה בצומת הם סוג הצומת, כמו שדיברנו על זה מקודם, הם סוגי הרחוב, אם זה חד סטרי, דו סטרי וכולי, רחוב משולב, אם זה סוג הדרך, איזו דרך אורכית או לא, מספר כיווני הנסיעה, נפח התנועה ואמצעי הבטיחות. לסיכום, אני רוצה עכשיו שתסרטטו או שתצלמו שתי צמתים בשכונת המגורים שלכם. עכשיו אחרי שלמדנו בעצם את סוגי הצמתים, ראינו והפעלנו שיקול דעת היכן לחצות ואיפה כדאי לחצות, אני רוצה שתציינו את נפח התנועה בצומת, את סוג הצומת, איזה סוג צומת זה, האם זה צומת X, T וכו', את סוג הדרך, את סוג הרחוב ואת שדה הראייה שבו. אני רוצה שתציינו את הקשיים, את הבעיות ואת הסכנות בצמתים שבחרתם, כדוגמת כל הקשיים והבעיות שדיברנו עליהם עד עכשיו. תסמנו על גבי הסרטוט או הצילום את כיווני הנסיעה האפשריים של כלי הרכב, ולאור כל מה שלמדתם על חציית כביש בכלל ובסמוך לצומת בפרט, האם הייתם משנים את מסלולי החצייה הקבועים בשכונה שלכם ואיך? תודה רבה. אני מאוד מקווה שאת כל הכללים ואת כל החוקים שהפנמנו תיישמו גם אותם ותרוויחו את החיים.